שלום לכם, כאן דקלה מור, על ידי יושבת ענבר בזק. שלום ענבר. שלום דקלה. ענבר היא בעלת דה מרקט, היא מומחית לבניית מותגים ולניהול מותגים. ענבר, למה בכלל צריך מיתוג? אנחנו נמצאים היום בשוק מוקף בתחרות, בכל תחום, אם זה בתחום שלי, אם זה בתחום שלך דקלה, וכל עסק יש לו הרבה מאוד מתחרים. מטרת המיתוג היא לבדל את העסק שלנו, להראות במה הוא הכי טוב, ולגרום ללקוחות לבוא דווקא אלינו, ולא לבחור במתחרים שלנו. אז מתי עסק בעצם צריך לבוא למיתוג? יש שני מקרים עיקריים שעסק מגיע אליי לתהליך מיתוג. במקרה הראשון, עסק חדש. זה מאוד מאוד ברור למה, עסק חדש, עסק בתחילת דרכו, צריך תהליך מיתוג מההתחלה. המקרה השני הוא מקרה של עסק קיים, מבוסס, יכול להיות שהוא כבר קיים הרבה מאוד שנים, אבל הוא חווה איזשהו משבר או איזושהי בעיה. הבעיה הנפוצה איתה מגיעים אליי למיתוג מחדש, זה ירידה במחירות. עסקים שקיימים הרבה מאוד שנים, חווים איזושהי דעיכה, איזושהי ירידה של שנים במחירות. מקרה שני, זה שקרה איזשהו משבר בתוך הארגון, משבר בניהול, בשרשרת ההנהלה, או משבר באיזשהו מוצר שלא הצליח וגרם לזעזוע בשוק. ומקרה נוסף, שהוא לא קשור בכלל לחברה, קרה איזשהו זעזוע, שפגע במחירות, שפגע בתדמית החברה, והוא לאו דווקא קשור לחברה עצמה. אני אתן דוגמה ברשותך. בוודאי. אני לא מזמן סיימתי תהליך מיתוג למפעל מאוד מאוד גדול בצפון, מפעל שמייצא לכל העולם. ובמהלך מלחמת לבנון השנייה, המפעל הזה חווה משבר, המפעל היה סגור במשך חודש שלא באשמתו. הבעיה הזאת גרמה לעיכוב מאוד גדול בייצור, בהספקת המוצרים, כתוצאה לקוחות מהעולם, שזה לא מעניין אותה מלחמה, לא מלחמה, מבחינת הלקוחות בעולם, המפעל לא עמד בהבטחות שלו. והמפעל עמד בפני איזשהו זעזוע, אז הוא פנה אליי למיתוג מחדש, כדי להראות ללקוחות הבינלאומיים שלו שהמפעל עבר התחדשות ועבר תהליכי שיפור, ולא לאבד את השוק הקיים שלו. יכול לקרות שפתאום נכנס מתחרה דומיננטי לשוק, או השוק עובר איזשהו שינוי. אלה הסיבות העיקריות שעסקים פונים למיתוג. קורה איזשהו שינוי או בשוק או בחברה, ונדרש התרעננות. ענבר, את מומחית בניהול מותגים, בבניית מותגים. תסבירי מה התהליך הזה בכלל של בניית מותג, מה זה, לוגו? אוקיי, שאלה טובה. באמת, הרבה אנשים שפונים ומדברים על מיתוג, מתחילים בלשאול אותי או להגיד לי, אני אוהב את הצבע סגול, אני רוצה שהלוגו יהיה סגול. כן. ואני מגדירה תהליך מיתוג, הוא מאוד מזכיר תהליך של בניית בית. עכשיו, כשאתה בא ומתחיל לבנות בית, אתה לא שואל באיזה צבע תהיה הספה. אוקיי. הדבר החשוב הוא, קודם כל, לתכנן את הבית, להחליט מה יהיה המבנה שלו וכמה חדרים יהיו בו ואיך הוא יתאים לצורכי המשפחה, ואז לבנות את היסודות. התהליך שעליו אני מדברת, תהליך של בניית מותג, דומה לתהליך בניית בית. אנחנו קודם כל מתכננים איך הוא ייראה בסוף, איך המותג ייראה בסוף, בונים את היסודות שהם יסודות אסטרטגיים, אחר כך אנחנו בונים את הקירות, בונים את כל המרכיבים, ובסוף, בסוף, בסוף, אחרי שאנחנו מגבשים את כל התוכנית ואת כל הבסיס האיתן והחזק הזה, רק אז אנחנו מגיעים למה שאני קוראת לו עיצוב פנים, שזה איך יראה לוגו, ואיזה צבעים ותמונות יהיו באתר, ומה יהיה כתוב בברושור, אבל זה ממש הסוף. התהליך הראשון הוא התהליך של התכנון. אם יבוא אלייך עסק וישאל אותך מה הדבר היחיד הכי חשוב שצריך לעשות בתהליך מיתוג, מה תגידי? מיקוד. מיקוד ומיתוג זה נשמע דומה. כן. למה הכוונה במיקוד? אנחנו צריכים לזקק את המסר, לזקק את כל האינפורמציה שיש לנו להגיד, ויש לנו הרבה להגיד, לכדי שתי מילים, אולי שלוש. מיתוג טוב, זה כשאני אומרת ללקוח את שם העסק, עולות לו בראש שתיים או שלוש מילים. תני לי דוגמאות ממיתוגים שהיית שותפה להם, או שניהלת אותם, או שעשית אותם בעצמך. אז בואי נעשה את התרגיל. אני אגיד לך שם של מותג שהייתי שותפה לבנייתו, ואת תגידי מה המילים שעולות לך בראש. קדימה. בסדר? טבע נאות. נעליים נוחות. מצוין. אוקיי. תבעול. תבעול, אוכל בריא. בדיוק. אוקיי. זה בדיוק המטרה, שיעלו, לא סתם עולות לך שתי מילים. כן. בואי ננסה עוד אחד. גליל עליון. ירוק, טבע. נכון. אז זה לדוגמה עבודה שעשיתי עם מועצה אזורית גליל עליון. עשינו מיתוג של הסביבה, שיגרום לאנשים לא לחשוב על צימרים, אלא לחשוב על איכות חיים. הכוונה הייתה להביא קהל מהמרכז לגור בצפון. רצינו שהגליל יתפס לא כמקום לנופש, אלא מקום לחיות בו. אז המיקוד שלנו היה באיכות החיים, בירוק,
בטבע, בשלווה. אז זה כמובן הצליח. כדי לפנות אל ענבר בזק, אתם מוזמנים להתקשר לטלפון שנמצא עכשיו על המסך, ואפשר גם לפנות דרך כתובת האימייל שנמצאת על המסך. תודה רבה לך, ענבר בזק. תודה, דקלה. תודה לכם, כאן דקלה מור, להתראות.